חמש שנים עברו מאז התקליט האחרון, עכשיו הדיבה הגדולה חוזרת. קבלו את דנה אינטרנשיונל. היום תשאירו. יוצאים לפרסומות, רק פרסומת אחת, עד שדנה מתיישבת פה מולי, פרסומת אחת, כבר ממשיכים. תחילת לדבר. חזרנו, אנחנו עם דנה אינטרנשיונל. שלום לך. הכוס שלי? זה הכוס שלך. החליפו אותם? החליפו, הכל בינך לבינו הירון? כן. את יודעת מה, סתם כי הייתה... מה המשותף ביני לבינו הירון? נו. נו. לא יודע. ירון! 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 אגב, גם היא כבר לא ירון. את כבר לא ירון, וגם היא הפסיקה להיות ירון. תגידי, אפרופו זה, היה כתוב באיזה מקום שאת נגד קיום מצעד הגאווה בירושלים? כותבים הרבה דברים שמוציאים דברים מהקשרם. אני לא נגד שום מצעד, מצידי שאנשים יעשו מצעד של אוכלי ג'וקים ומיניהם. אוקיי. אני רק חושבת ש... תיקח את תל אביב למשל, רון חולדאי משתתף במצעד, העירייה נותנת תקציב, כולם צעדים סטרייטים וגייז, הקהילה יחד מערכת אנשים עם ילדים, משפחות שלמות, זה הפך ליום הפנינג, שתוציא את המילה גאווה, זה יום שמח לקבלת, הקבלה של האחר, לאהוב אחד את השני.
ויש את... לא, לא צריך בכלל כפיים, אין על מה. לא יש על מה. ויש לנו עיר בירה יפהפייה, ירושלים. ומה לעשות שחיים בירושלים קהילה מאוד מאוד גדולה של אנשים שלא כל כך אוהבים מצעדים, ונראה לי ש... בדוק קיום הזה, הדין שיש בירושלים צריך לכבד אותו. אני חושבת שבמקום שלא רוצים אותי, אני לא אקח את עצמי בכוח למען הפרובוקציה או לקבל איזושהי דקירה בבטן. או אפילו שתראה, בשחור לבן זכותו של כל אחד לערוך מצד איפה שהוא רוצה, מבחינה חוקית, זאת מדינה דמוקרטית. אבל אתה יודע, כל הדיון הזה על דמוקרטיה, מה לנו ולדמוקרטיה? מבחינת הדמוקרטיה, זכותו של כל, זכותה של קהילה לעשות מצד בירושלים. Okay. אבל תיקח את הדמוקרטיה, את הדמוקרטיה, אתה יודע איפה לדחוף אותה? Okay. ואנחנו נשארים עם חרדים. קהילת הגייז, סטרייטים בירושלים, ויוחד דקטיל לילה אומרים בערבית. אחד רוצה לאכול את השני. אז אני אומרת, מספיק המדינה הזאת מוקפת אויבים. נהרגים כאן כל יום אנשים בתאונות דרכים. מה אנחנו צריכים להכביד, לדחוף עוד איזשהו ניוז בחדשו שלילי, עוד איזשהו קרע בין העם הזה, שיש לנו כל כך הרבה קרעים כאן, כל כך הרבה סדקים, אז למה, במקום להחליט, אוקיי חבר'ה, אתם לא רוצים אותנו בירושלים, זאת בעיה שלכם, והדבר הכי חשוב שאתה רוצה להגיד, אנחנו תל אביב, הם לא צריכים להילחם את המלחמה של הסטרייטים בירושלים. אם כל כך רוצים הסטרייטים הירושלמים לקיים מצעד גאווה בירושלים, שיקומו, שישמיעו את קולם, ואני בטוחה שאנחנו כולנו נגלה את עצמנו לירושלים. כרגע אני נגד פרובוקציה, אני חושבת שצריך לכבד את העיר, את כל הקשיים שיש בה, ולא רק אנחנו, תשמע, כל מה שקרור בהר הבית, כל הקשקושים האלה. טוב, דנה, הגענו להר הבית, שאלון אני רוצה... קודם כל, אני מברך אותך ואני שמח, לפני השאלון אני רוצה להגיד, שאחרי 5 שנים, נתנו כבר. אחרי 5 שנים, חזרת, עוד תקליט חדש, מברוק, עכשיו שאלון, להשתחרר, תגיד את הדבר הראשון שקופץ לך הראש, אם היית חיה, איזה חיה היית? גמל שלמה. מה המילה, מילה אחת שמגדירה אותך הכי טוב? עצלנית. מה הדבר הראשון שמסתכלת עליו בגבר? אין כזה דבר. הכל... אין כזה דבר, זה שיש קליקו שזה יכול להיות הלמטה שלו, זה יכול להיות הפנים שלו, זה יכול להיות יד שלו, זה יכול להיות חיוך, זה יכול להיות הכל, אין כזה דבר בגלל... מה סקסי בעינייך? אתה. אוי, פתוקה. נשוי. מתי את מפסיקה להיות נחמדה? נשויים זה לא כאילו. לא, כן, במקרה שלי כן כאילו. מתי את מפסיקה להיות נחמדה? אני מפסיקה להיות נחמדה כשנגמר לי המצבר, כשמעצבנים אותי. כן, אז יש לך כזה פיוז. יש מצברים, אתה יודע. כן, אני כזה גם. עם איזה ישראלי שאת לא מכירה, היית שמחה לצאת לארוחת ערב? ארוחת ערב, רק ארוחת ערב. רק ארוחת ערב. הייתי יוצאת איתו בכיף, נו, איך קוראים לו? קראתי כתבה של היום שישי בארץ. אברומבור? כן, הוא כתב כתבה ש... אני הבנתי. אני חושב שאפשר לארגן את זה. אם דג זהב היה נותן לך משאלה, מה היית מבקשת? הרבה פעמים חשבתי על השאלה, תראה, לא קראתי את השאלון שלך. נכון, מאוד. אני לא אוהבת, אני אוהבת ספונטניות. הייתי מבקשת משאלה, שהמשאלה תהיה, צריך לנסח אותה, שאת מיד את ההגבלות. הייתי מנסחת את זה בצורה שתהיה לי משאלה, שכל מה שאני אבקש יתגשם. כאילו עוד 1,000 משאלות, לא המשאלה. כן, מה שאני רוצה. משאלת המשאלות. איך את מפנקת את עצמך? אני לא מפנקת את עצמי, אני קשה עם עצמי, אני ביקורתית עם עצמי, ויותר טוב שלא תדע מה אני מפנקת את עצמי. אוקיי, מה גברים, אני לא שואל, מה גברים לא יודעים על נשים? גברים לא יודעים איך לעשות את זה לנשים, גברים לא יודעים איפה לגעת בנשים, גברים לא יודעים איפה להיות גסה כאילו? לא, לא, חס וחלילה. טוב, קצת. לא שאני באה לקבוע עובדה, אבל זה ידוע שנשים נורא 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 לגברים בדרך כלל לוקח ימים, חודשים ושנים לחפש את הפיש גרדן של הנשים. זאת אומרת שהרבה נשים יושבות ועושות פעולות... אני כבר מצטער ששאלתי. אז נעבור לך. אני אעבור שאלה ברשותך. נשים מזייפות, והגברים חושבים שהם כאלה גדולים. חיי. מהי בעינייך תכונה ישראלית? תכונה ישראלית זה להיות חוצפן ולקפוץ בתור. אתה האחרון בתור, אתה קופץ את הראשון. ועשיתי זה אתמול. עם איזה זמר ישראלי היית רוצה לעשות דואט? זמר ישראלי היית רוצה לעשות דואט? לא חשבתי הרבה, אבל שלמה ארצי, נאמבר 1, יביא לי להיט של הלייט. איזה חלק בעצמך היית משנה? הכל. באמת היית משנה? אם הייתי יכולה ככה לעשות מטמורפוזה, אתה יודע... יאיר, ראית אותי לפני האיפור, זה תימניה מעדן. בנות, העתיד בידינו, תאמינו לי, לפני ואחרי זה, זה מה שאומרים במכונה טוטל לוס. מה מפחיד אותך? מה מפחיד אותי? כל מה שקשור ביותר מזוג ידיים וזוג רגליים. לא הבנתי. עכבישים, ג'וקים... אוקיי, הבנתי. תשלימי את המשפט, אולי תפסיקו כבר,
לשאול אותי שאלות מעצבנות, אתם לא שואלים אף אחד אחר? יפה מאוד. אני חושב שזה סיום ראוי. דנה, מזל טוב על התקליט. יאי, תודה רבה שהזמנת אותי. כיף גדול. זו הייתה דנה אינטרנשיונל. היא מצחיקה.